לבד? את לבד. לא, אתה נוכח לי פה. מי אתה? איפה אתה? הנה מישהו מתקרב. מי? מי? בשבילך. זה אריה זה? שאגה של... של חתול כזאת? בוא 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 אל תבחר. את רואה מה חסר לו? אני רואה! אני לא צריך להגיד לי כל הזמן. בוא בוא מתוקי, בוא אני אגיד לך את הרת חולה. קוש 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 קוש. גלו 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 גלו. אריה! אריה! בוא בוא אל תפחד, בוא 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 אתה, אתה ממש רב עוצמה. תגיד שלום לדחליל. דחליל! מה אתה עושה פה? אני לא יודע. אתה לא יודע מה אתה עושה פה, זה בסדר? גם אנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים פה. אין לנו מושג מה אנחנו רוצים, אבל אנחנו ביחד. יש משהו שאתה רוצה אולי? חלב? אפשר? אתה יכול להגיע לחלב הזה? לא חלב הוא צריך. לא, אני לא יכול. מה הוא צריך? מה? יש פה איזה קול מוזר כזה שמדי פעם שומעים אותו? מה אני צריך? מה אתה צריך? מה אתה צריך? מה אתה רוצה? או, זאת שאלה. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אני לא זוכר. אתה לא זוכר? בטח שאתה זוכר. אני לא יודע. זה כאב? כן. אתה זוכר את הכאב? כן. אתה זוכר? נכון, אני זוכר. נכון? אבל... אני לא יודע מה אני צריך. אני... למי תעזרי? לאריה? לדחליל? או לעצמי? מה את רוצה? מה את רוצה? מה אני רוצה? מה את רוצה? מה אתה רוצה? אני רוצה להיות מפחיד. מפחיד? אני רוצה להיות אמיץ. אתה אמיץ? אני רוצה לדעת מה אני רוצה. אתה רוצה או רוצה? אני לא יודע. תהיה סגורה על עצמך ואז יהיה הכי טוב. אה? ואני גם רוצה. ואני גם רוצה. אני רוצה לדעת מה אני עושה עם עצמי. מה אני עושה עם עצמי? מה רצוי, מה מצוי. מה אני עושה עם עצמי? יש לי רעיון. אנחנו ביחד, שלושתנו, והצטרפו אלינו עוד, אנחנו נבחר דרך אחת, דרך אחת, גם אם היא טובה, גם אם היא לא טובה. ואם היא מפחידה? אנחנו ביחד. אבל אני לא כל כך יודע מה עושים. אתה יודע, אתה זוכר. אני לא יודע ואני לא זוכר. אתה רוצה שאני אזכיר לך את מה שעשינו מקודם? זה יכול לקחת שנים. זה יכול לקחת שנים? זה יכול לקחת... לא. סמסטרים. אבל אנחנו נבחר בדרך אחת. דרך אחת. דרך אחת. דרך אחת. דרך אחת. אנחנו נדבק. אנחנו נתמיד. אנחנו נאמין לעצמנו שאנחנו מפחידים! מפחידים! שאנחנו חכמים! חכמים! שאנחנו כולנו יודעים! יודעים! ואנחנו נלך. בדרך הצהובה.